Grazie di mille. Ciao. Ma non è ancora Arba o Zub Zub? Zub Zub. Ok. מה המהירות ניתוק שלכם? סתם בשביל לדעת? אפס. המטוס הזה יש לו יחס דחף למשקל יותר גבוה. אחד. אני יכול עכשיו לפתוח את המעבירים ולעלות כמו טיל. 55. יש כזה. כן. 2. מוכן? אחד מוכן למראה. ואני מצלם. איזה קרן, נכון. אבל אנחנו נגרים ב-80%. שחרר ומבר שתיים מוכן? שלוש, שתיים, אחד, שחרר גגל אבל ראיתי אלפא של 40 מעלות אצלך ארבע באוויר שלוש באוויר שומר מהירות 300 קשר בטיפוס יבש מלא דרך הימין לכיוון צפון שתיים אז אני מעליך קשר עין, אני לא רואה טוב, לא נותן יותר מאיזה 410, 420 קשר. ביף, אתה מתקן כיוון, אני רואה, שמאלה? שמאלה קצת, כן. אבי, אני לוקח שמאלה. 290. אחד משתיים, שעה שמונה שלך, אולי תשע. אוקיי. שתיים, כאן אחד, אני סורק את הגזרה התחתונה יותר. אתה תסרוק בטווח של... תסרוק מ-10,000 רגל ומעלה בתור גבול הלאומה תחתון בטווח של 20 מייל. אבל תהיה עם המקם בלפחות 40 אני בנורווגיה, המור אמר. או. כן, בליקס. אוקיי.
טוב, אז שימו לב שבצד ימין יש לנו סנואו דריפט מצפון לנו בערך, צפון מזרח. כן. אז תיזהרו, זה מקם של SA-11. עכשיו, לא יודע אם שמתם לב, אבל ה-A20 אמרו שהם כבר קולטים אותנו על ה-RWR שלהם. את כל ארבעת אלה המקמים שלנו הדלוקים. כן. ועכשיו, אנחנו אין לנו שמץ של מושג, אנחנו לא רואים אותם. אז כאילו, תראו מכמה רחוק קולטים את המקמים שלנו לפני ש... אנחנו קולטים משהו על המקם שלנו. שומעים את המקם שלנו הרבה לפני. אני מקבל F-15 ב-RWR שעה 12. זה ויף. לא, רק יותר. זה בטח 120 מייל מאיתנו. איך זה יהיה אני אבי? הוא נמצא מאחוריי, ואני עם האף שלי כלפי קדימה. לא, אתה ב-12 שלי, זה נכון. וואו, יש לנו קונטקט, 30 ימינה. ריף עבר ל-TWS, אוקיי, הוא גובה 10,000 רגל טווח 39 מייל בדרך אלינו. שימו לב. אמיר? כן. אמיר, אתה רוצה לקחת אותו? שתיים. שתיים. רוג'ר. אז אחד פותח שמאלה? פותח שמאלה לגימבל ימני, שומר איתו על קשר מקם רציף. 3 ו-4, תאשרו לי, אתם מזהים אותו על המקם? 3 מזהה. 4 מזהה, בשעה 11. 2, אתה השוטר? 3 ו-4, תתכוננו לתת חיפוי ביציאה שלנו מיד אחרי הקיל. שתיים עובר מלא. רודג', קשר עין איתך, נכנס לחיפוי. אני איבדתי קשר עין איתכם, הייתי עם הראש בפנים ו... רוג'ר, אנחנו 3-4-0, פתחת מקם, אנחנו גובה 20. קשר עין. הבוג ישר לפנינו. עשרים מייל לפנינו. הוא זה פלייט אינגייג'ד סימבל בנדט 11,000 נורת אוף המאונטן ריינג'. אוקיי, נעול עליו. הוא בורח. בטח רביעה עליו. שלי, הוא בדרך אלינו, סליחה, 180 זה, 160 זה אלינו? הפנים אלינו? ועוד איך, בטח. קשר עין איתו? כן. רוג'ר, רוג'ר. רק תגיד לי מתי פוקס אחד. כן, כן. אתה אומר, אני אשגר, 8 מייל כבר? הכי טוב זה ב-RTR, מה שנקרא. מה שנקרא, הטווח שבו, גם אם הוא מסובב בטוסיק. מסוק. לא הייתי מבזבז עליו טיל, הייתי יורד עליו בתותח. תותח, אני נכנס תותח. חפו עליי, אני נכנס תותח. רונג'. קאמו נפגע נעלם לי. הורדת אותו? כן. רוג'ר, דווח יציאה לאיזה כיוון? כיוון ה-270. רוג'ר, כולם עכשיו שמאלה 270. קופי. קשר עין מקם איתך, אתה נקי לגמרי. ספייק של unknown 920. רוג'ר, יותר שמאלה, 240. 240. 240. מדווח בקשר.
Uzi flight splash one come of 50 just north of the mountain range. רוג'ר 2, סתכל ימינה ולמעלה, תגיד לי שאתה מזהה אותי, קבל שני נורים. אני קשר עין עם הנורים. גם 4, אני מאחורי החזיס. אוקיי, אנחנו 2-4-0 כל הזמן, 2. רוג'ר. קשר עין משמאלי, מי זה בוא נראה? כן, נורים, F15. נורא אחד. חוגר עליך? כל הכבוד, 2, מפלה יפה מאוד. תודה. שומר מהירות 370, גובה 20,000. 20. כיוון טיסה 230. פריז. הכל נקי אצלי. לא, זה היה משהו קטן. פייק 49, מה זה? זה לא ספינה? חזור שנית, איזה ספייק? 49. What the fuck, מה זה? 49, וואלה. כן, אבל זה סימן כזה של כמו קיפלה. אז זה סוג של או מקם או נונמם. מה זה 49? נכון, זה ספינה, בגלל זה מוזר לי. איך ספינה? ספינת יבשה. אנחנו באמצע הפאקינג מאונטן ריינג'. אולי זאת תיבת נוח. כן, אה? טוב, בדיקת דלק 1-11-400. 2-7-400. 3-2400. או, טוב. 2-2240. A4, סליחה. אוקיי. 4 אתה סמן ימני. סמן שמאלי שלנו, סליחה. סמן הבינגו שלנו. מה שיש למיראז' תכפיל פחות או יותר בשניים כדי להשוות אלינו. עומד לי מהטייס קאמוב שטס כל הדרך. הוא היה צריך לדעת שקאמוב לא עולה לאיזה 8,000-9,000 רגל נראה לי. ספייק 49 קצת מתקרב לי. כן. What time flight? Uzi flight. Go ahead for war dog. Roger, we're just 10 miles to your south. Do you need any assistance? Not at this time. RWR looks pretty clear. I'm inbound to the next FARP now. The Aris FARP. I'm inbound to Aris now. My wingman has left, so I'm on my own. Is that the Urup FARP? U-R-U-P? U-R-U-P. Negative, that one's just been shut, it's Arids, I'll mark it on the map. Raj, thank you. Thank you. Okay, חברים, ימינה ל-270. 270. אחד קבל ש-49 זה פרי. מה זה? Arids Warp is now marked on the map. P-E-R-R-Y. Uzi. Another flying Fox, I close the group, but I will be flying to your restaurant. We kinda need a helicopter, huh?
Hobby Uzi flight is 30 miles to the southeast of Arab Farp. Correction, Ariz Farp. Roger that, I am 8 miles due east of Ariz Farp. I'm engaging the air defenses now. Uzi. אתם שומעים אותו ב-264 את הדיווח שהוא העביר עכשיו? כן. כן, שומעים. אוקיי, שתיים, אתה צד שמאל, צד ימין, איפה אתה? צד שמאל רחוק, מדי פעם אני... צד שמאל רחוק. קרופי, זה אומר 3 ו-4, אתם לוקחים צד ימין, מבנה 4 אצבעות. דהיינו 3 יהיה מימיני. שומר מבנה עליי, פחות או יותר. וארבע אתה שומר מבנה על שלוש, שתיים אתה כמובן שומר מבנה עליי, אחד. שלוש קיבל. רק שאני באתי קשר עין איתך, תן איזה נור. רודש. קבל. קיבלתי קשר עין. ריף, מה זה RIM66? זה טיל הזה? זה הטיל של נ"מ של ספינות אמריקאיות. טיל נ"מ די עצבני. אז זה 49. וואלה. מה, הוא השכיב פה על ים בחרים? הבלת אותי, ארבע. כן. עברת לי מעל הראש. כן, כן, רציתי ליצור את חביב. הנה הוא תוקף את אריז פארפ. כמה ספייקים אני רואה. רודש. בדי לוק. כן, לוחצים על הגרשיים, אתם רואים מי בשרת נמצא באיזה מטוס. אז יש לנו אחד במיראז' 2000, עוד אחד בסוכוי 25T. ועוד אחד בסוכוי 27. שלוש, תן לי כיוון ומהירות שלך. איבדתי אותך. כיוון 265, מהירות 400, גובה 20,000. עוד. שלוש, תתכונן לפנייה ימינה לכיוון צפון. שתיים, אתה נמצא משמאל? שתיים משמאל, אני בערך 7 מייל מאחוריך, קצת רחוק, כמו שאמרתי. אוקיי, אז שתיים... יש מישהו בצד ימין. אחד ושתיים, פני, במקום פני דרך הימין עכשיו לכיוון צפון. שתיים. שלוש וארבע, אתם תמתינו קצת, ואז תבצעו את הפנייה. קופי. קשר העיניים. ואכן יש לנו שני קונטקטים בגובה 15. נכון. אחד משתיים, אני מתקרב לבינגו, כרגע 5600. עוד שם, 1-9-700, 3 ו-4 דווחו? 3-1930. 4-1600. עוד שם, 2, אתה לא משתמש יותר במבאר. 2. אתה לא חסכוני יותר. שזה מיראז' נעל אותי, מישהו נעל? רוג'ר. ספאדי ספייק. בדי לוק. אחד משתיים, צורקים נמוך, לשרוק כגמר. שק
לסרוק גבוה? אחד משתיים? לא, רוג'ר, כן, אחד סורק יחסית נמוך. סרוק אתה לגובה עד נגיד גבול עליון 35 אלף רגל. And Uzi flights established a cap over the Ares FARP. Bulldog 1, pickle. אתם רוצים לראות את התקיפה שלהם, הפארפ נמצא מימיני. ישרים. אולי נצליח לזהות את ה-10 תוקפים. הקשרים עם הפארפ. הוא בדיוק זרק פצצה, האמת, היא צריכה לפגוע כל שנייה. שניות. וואלה. שתיים, קח צד שמאל שלי בבקשה. שתיים. הוא נכנס לתותח. כן, סגן בורס. אתה רואה אותו? לא. לא, הוא מדווח. הוא אמר 10 שניות, לא ראיתי שום דבר שקרה. Good rounds on target, all four trucks are burning. יפה. טוב, דרך הימין חזרה ל-180. 2. Finger fuel. 2. 1 קיבל. אתה שתיים פשוט, אסור לך להשתמש במבאר. שתיים קיבל. ארבע, אתה איתי? שלוש? אני צמוד לאלם, לזוג. אחד ושתיים. אוקיי. אותך איבדתי. אני איבדתי אתכם. הנה, שמידו. אריז, פארפ is closed. פארפ is closed. Good job, everyone. Nice. צורק נורים? קונורים? Not yet that I'm aware of. Flying Fox, Bulldog 1-1, how much munition have you got left? קונורים? I got one Merrick and two GBUs. Roger, I've got one GBU and a shed load of gun. Should we get started on C-Bay? Buddy Spike. Say again, Tyus. Buddy Rock. C-Bay Farb, Papa, Sierra, Echo, Bravo, Alpha, Yankee. It shouldn't be too far from us. Okay, מצטרף אלינו או שהוא חולף אותנו? מי חולף? מה חולף? יש פה איזה משהו במכה מדידותי שחלף אותנו עכשיו. כנראה ה-A10'ים. הנה, אני רואה אותו. לא, זה לא ה-A10, זה מהיר. אז מה זה?
לא עד כדי כך זיהיתי מה זה, אבל זה היה משהו מהיר שטס נמוך מאיתנו. טס? אני כרגע בן זיף לאמיר, ראית אותי בטעות? לא, לא, היה מישהו אחר, מישהו נוסף. ששש, קוראים לנו. Go for Uzi. That's affirmative. Friendlies. So we will be flying to the north, so you should establish a camp from the northeast. Roger, for Uzi, we've got about another 5-6 minutes of playtime. We will be bingo fuel very shortly here. Autobot 1, 29 nails, 300 from my position. Looks like they're coming out of MACOP. MACOP. Uzi Cop is coming back north. יאללה, תתכוננו לקרב, זהו. זה עכשיו של הילדים הגדולים. תן לי כיוון. Flying Fox, War Dog, Tally, Seabay Fart, do you want to speak? וואו, ממש אין לנו דלק לזה. שמאלה לכיוון 340. לא להפעיל מבער. איפה אתה, אבי? צד ימין, צד שמאל? צד ימין שמאל שלכם, אני במבער. אז שתיים, צד שמאל. יואל, ימין שלי ימין. אחד משתיים, טיים, נתיק. Uzi Flight RTB Bingo. מיושר 2-0-0. אנחנו כיוון 2-0-0 ישיר גודטה. יואל, דלק שוב בבקשה. 760, אני על 23 אחוז מצרת, אז... רוג'ר, גובה שלך? 18,400. אוקיי, מהירות? 290. אוקיי, מצוין, בסדר, אחלה. לא עדיף שתאפס לש... אוקיי, אני מנמיך. קשר אין עם המסלול. יש לי ספייק 8 מייל. יש אישור ירי. באמת? מאיפה? מאיזה כיוון? 1-2-5. 1-2-5? מראז' 2000. הוא שיגר עליי. כמה נכנסתי לזה. איפה אתה, אמיר? מצפון לגודטה? כן, נפגעתי. פשטות שנכנסתי לזה בכלל. עדיין בערים, באזור יעדים שתנחתו. אבל הוא פה קרוב, לא? עשרה מייל. כאילו 20. אתה הכי, כאילו, הכי צפוני, אין מישהו... צפוני אליך. קיבלתי. ארבע נכנס לפיינל לכיוון עד חמש. אבי, אתה רוצה להיכנס? לא, גם בתקיפה או שאתה נוחץ? כן, אני מחפש אותו, אני לא יודע. קח צפונה. תראו צפונה.
צפונה? חיובי. הוא בא אליך נמוך מבין הערים? הייתי אותו גובה 7. יש לי משהו, אבל הוא מאוד ארוך, הוא מאוד רחוק, באיזה 60 מייל ממני כרגע. אה, זה לא. זה לא. מיג 29 ב-RWR. כיוון צפון. 4 טאצ'דאון, נסיע למסלול. טוב, אני הולך לנחיתה, אני 850. קיבלתי. יש יכול שהוא נפל, כי יש לי שתי נקודות, שתי הפעלות. אז יכול להיות שפלת אותו? כן. אוקיי, ספייק, כיוון שחביף.